אז היום הגעתם סרטון של חשבון שהיום אני הולכת להראות לכם איך אני מציירת תשושים אקרילים. קיבלתי חבילה של 240 תשושים אקרילים מתמו. אז נראה שאמא שלי כזאת היא ציירת והכל, אבל היא מורה, אבל היא יודעת לצייר כאילו יצייר. אני אראה לכם עוד מהציורים שלה. שאני רוצה לצייר לכם כזה. אני עכשיו אעתיק מפה זה, ואחרי זה אתבע לכם עם התושים. אתם מביאים תושים טוב. עכשיו אני אראה לכם את הציורים של אמא שלי. אוקיי, תראו את הציורים. הציור ראשון זה אמא שלי ציירה מיקי מאוס מאמן בצבעי מים, כן? תראו, את זה יצירה גם בצבעי מים. כל מה שאתם רואים זה צבעי מים. זה אני ציירתי. כל מה שאני אומרת, כאילו, כל מה שאני מדברת זה שלה. אם אני אומרת זה שלי, אז אני ציירתי. זה הציור שאני הכי אוהבת שלה. טוב, לא הכי אוהבת, אני מגזימה. זה אני ציירתי שהייתי בת 5. זה היה הציור הראשון שלה. זה אמא שלי ציירה לי את זה ואני צבעתי את זה, הייתי בת 5. פה הייתי בת 5, כשציירנו את זה אני הייתי בת 5, זה היה הצד שלי, זה היה הצד שלה. זה הציור שאני הכי אוהבת שאמא שלי ציירה. כאילו היא השקיעה בציור הזה חודש, לא סליחה, 3 חודשים. כשאני ציירתי את סיטי בונס לשנות לא יצא לי טוב, פה יצא לי טוב. ואחרון חביב, זה דף ריק, אומייגאד, למה הבאתי את זה? אוקיי, אני הולכת להחזיר את זה בשנייה. טוב, אז החזרתי, אני אראה לכם רגע. ככה הם נראים, יש פה מלא צבעים. עכשיו אני הולכת לצייר. איפה אני אצייר את זה? פה. אימא'לה. נראה לי פה. זה יותר גדול. נראה לי זה יותר מתאים. אני לוקחת את זה. יש לי פה עיפרון. זה טוש. זה עיפרון. אני אקח את השולחן. סורי. סליחה. אימא'לה. אבא. אוקיי. רגע. אני מצייר רגע את דף. אי אפשר להוציא. טוב, לא. אוקיי, אז אני עכשיו הולכת לצייר. אוקיי. אז אני רוצה קצת להעתיק, כי... רגע, תקלו. הנה, ככה זה נראה. עכשיו אני אצייר את ככה צ'יפס נראה. אני לא רוצה לצייר אותו ככה מאחורי זה. אני אצייר אותו פה. פה אולי אני אצייר 2. אני אצייר אולי 1. אז תקלו 3, 4. מה קשור? וביום שני לא ביום חופש אני לא... רגע, לא יוצא טוב? ככה זה נראה. תסתכלו זה. ככה זה נראה אצלי. עכשיו אני רוצה קצת, אני רוצה לעשות פפיון כזה ורודי חמודי, כל מתן צבא, אבל עכשיו אני אעשה את הפפיון. אני מתאר לכם, תסתכלו. הנה ככה זה יצא. בעיניי לא יצא לי ממש טוב, אז אני אצייר לכם פפיון מושלם פה. אני הראיתי לכם איך מציירים, הראיתי לכם פה עכשיו את הדרך. עוד מעט אני אצבע את זה, אני רגע אצייר לכם פה פפיון וזה.
אני אצייר. אז הנה רגע. טוב, שנייה. פה כמה, עוד מעט אני אסדר אותם, כאילו, אני אסדר אותם בפרק הבא ואת כל הציור ואת זה בפרק הבא. ביי יוש.